ממש לפני כמה רגעים הסתיימה ההשקה של האייפון 7 ו-7 פלוס ושל השעון ושל האוזניות. אני מחזיק אבל את מכשיר האייפון 7, בעצם המכשיר שגנב פה את רוב ההצגה, את מי זה לא מעניין. אז קיבלתי לידי את המכשיר הזה, אני רוצה להראות לכם כמה פיצ'רים שיש במכשיר שתוכלו גם אתם להתרשם. אז בואו נבקש מהמצלמה להתקרב. אז ככה, המכשיר הזה בעצם זה המכשיר שהגיע בגוון החדש. זה צבע שחור, אלומיניום, שהחליקו אותו בעצם. ואז אנחנו מקבלים בעצם אייפון 7 מבריק. נראה כמו זכוכית האמת, מרגיש נהדר, וגם אתם יודעים, תכשיט. מאוד מעניין המכשיר הזה. נמשיך בחלקו האחורי של המכשיר, יש לנו פה את עדשת המצלמה. המצלמה שודרגה, היא כעת מגיעה ב-12 מגה פיקסל, ו... יש לה מייצב אופטי, זאת אומרת חיישנים שנותנים לנו תמונה יציבה יותר וטובה יותר. גם התאורה בחושך השתדרגה. אם נסתכל על הצדדים של המכשיר, הם לא השתנו. שוב, רק המעטפת ספציפית כאן שהיא נראית כמו זכוכית. חלקו התחתון של המכשיר כרגע לא מגיע עם שקע אוזניות, ויש לו רק את מחבר הלייטנינג. אפל בעצם מנסה, בעצם היא רואה את מה שהולך להיות בעתיד, בעתיד. אף אחד מאיתנו לא יהיה לו באמת חוטים, אנחנו נעבור לעל חוטי, ואפל מכתיבה את זה כאן במכשיר הזה באייפון 7. המכשיר הוא מגיע עם מסך של 4.7 אינץ' כמו אייפון 6S, רק שהפעם אפל שדרגה את הצבעים במסך. בואו ננסה לראות טיפה תמונות שמשולבות כאן במכשיר, אלו התמונות גם שהוצגו מסיבת העיתונאים, תמונות איכותיות מאוד. הצבעים כאן עשירים יותר מאייפון 6S, הספיקרים במכשיר, כעת ברגע שתשמעו מוזיקה יצא לכם קול גם מכאן וגם מכאן, גם מלמטה גם מלמעלה, שזה גם משדרג את חוויית המולטימדיה במכשיר. כפתור הבית, כבר אין לו את הקליק שכולנו מכירים וזוכרים, הוא בעצם הפך להיות כמו ה-3D Touch באייפון 6S. אנחנו לוחצים ומקבלים פידבק, בעצם רטט שנותן לנו את התחושה שבעצם לחצנו. המכשיר מגיע עם אטימות למים. עם העיקרות שלי הטכנית, עם החלקים הפנימיים של המכשיר, ככל הנראה, אפל הוסיפה כאן שכבות דבק מיוחד בכל האזורים האלה, כדי שוב, שתהיה לנו הגנה יחסית טובה נגד מים. תקן ההגנה נגד מים הוא IP67. תכולת המכשיר, בפנים, יש לנו את מעבד ה-A10. לפי אפל זה המעבד הכי חזק היום בשוק הסמארטפונים. אפל הציגה על הבמה את המכשיר ונטען שבעצם כל השוק, שוק של סמארטפונים, זה המעבד הכי חזק שיש. כמו כן, גם הביצועי סוללה לפי אפל שודרגו והיא תספיק לנו לשעתיים יותר. יש לנו גם את מערכת הפעלה iOS 10 שתגיע עם המכשיר הזה. לגבי המחירים, המחיר בארצות הברית הוא $650. אנחנו רגילים כל שנה שמחיר הדגל לגרסה הבסיסית הוא $650. רק הפעם הגרסה הבסיסית שודרגה, וכעת אין לנו יותר את ה-16 ג'יגה, זה נמחק, יש לנו 32 ג'יגה, 128 ו-256, זאת אומרת מי שבאמת צורך הרבה דאטה יוכל ליהנות ממכשיר עם הרבה זיכרון. בישראל אני מניח שהוא יקבל את המחיר גם כמו שהיה השנה שעברה, 4,000 פלוס. חכה ונראה. עד לכאן, תודה שהייתם איתנו מסן פרנסיסקו בהשקה של אפל. האוזניות האלחוטיות החדשות של אפל נקראות AirPods. אז ככה, האוזניות מגיעות במעין מארז קטן ואלגנטי, וברגע שאני אפתח את המארז האייפון מזהה אוטומטית שהוא נפתח, והוא נותן בעצם את האפשרות של הפרינג, של החיבור. מוציאים את האוזניות, שאגב הן קלות מאוד, עדינות ונעימות. תמיד המוצרים של אפל יש להם גימור מאוד מאוד יפה, אלגנטי. האוזניות הללו יש להם 5 שעות עבודה. הכיסוי עצמו גם מתאים, אפשר להתאים אותו. אז ברגע שאני אכניס את האוזניות לכיסוי, הוא יתאים בעצמו. הוא מכיל 24 שעות. עכשיו בואו נראה איך זה עובד. ברגע שנכנסים למגע מוזיקה ומנגנים את השיר, הוא מנגן דרך האוזניות. כרגע ביטלתי את החיבור עם האוזניות, אבל כך זה עובד. אני הקשבתי לאוזניות האלה, בעצם עבדתי איתן. הסאונד ממש ממש טוב. הן מגיעות עם חיישן אינפרה, שברגע שאנחנו מוציאים אותן מהאוזן, הן פשוט מפסיקות לעבוד. ואפילו מזה, אם אנחנו
באמצע שיחה עם מישהו ואנחנו רוצים רגע להוציא את האוזנייה מהאוזן, מופסיק את המוזיקה, ברגע שנחזיר לאוזן הוא ממשיך. ממש נוח, אם נריחץ פעמיים על האוזנייה, סירי תפעל, ואז נוכל לתת נקודות, יש פה כמובן מיקרופון. האוזניות עולות $159, לטעמי קצת יקר, אבל הן חוקיות וטובות. הם יגיעו בערך לסוף אוקטובר, לפי אפל במהלך אוקטובר, במהלך סוף אוקטובר. שעונים החדשים של אפל, מצד שמאל אנחנו רואים פה את הדגמי הנייק שאפל מתחילה למכור. השעון נקרא סיריס 2, זה בעצם הגרסה השנייה של השעונים. מה שמיוחד כאן, יש לנו פה שעון קרמי בעצם, החומר הזה הוא קרמי, חומר חזק מאוד. הוא עולה גם באזור ה-1,200 דולרים, אני לא טועה. יקר, אבל חזק ועמיד, והאמת היא גם יפה. אז השעון הזה מגיע בעצם עם מעבד דואל קור, בעצם מעבד מהיר וחזק יותר. הגרפיקה כאן של המכשיר גבוהה יותר, הבהירות של המסך גם גבוהה יותר. הוא מגיע עם GPS מובנה, זאת אומרת אתם תוכלו לצאת לרוץ איתו, לעשות ספורט מבלי הצורך לקחת את האייפון. יש פה איזה פיצ'ר מיוחד שברגע שאנחנו נכנסים למים המכשיר נועל בעצם את המסך ואתם לא יכולים לעבוד איתו אלא אם כן אתם לוחצים על אחד הכפתורים. בואו נראה, זה נגיד מצב שהמסך לא מגיב עד שאני יזיז פה את הקראון בצד, וברגע שתגיעו עד הסוף הספיקר של המכשיר ידחף את המים החוצה. השעונים בדגם הראשון לא היו נגד מים לגמרי, היו ספלאש פרוף, שזה אומר עמידים והתזה. המכשיר הזה הוא סווים פרוף, זה אומר הוא עמיד בשחייה. אפל קוראת לנו בצורה חד משמעית לצאת לשחות איתו, לא לדאוג, וזה גם אחד התכונות שיש בו.